לי דם מהפה, כדור בצבא, פתח האוויר שלי נסתם. שבת בבוקר, שמחת תורה, זהו סביבות השעה 12, המ"פ מתקשר ואומר לי, תגיע, אני ברקמה, רקמה זה ראשוני קריאה, מגיעים כבר לבסיס ומתחילים חיול. חיילים תוך כדי השבת, תוך כדי החג מגיעים, מתחילים להתאמן, מתחילים לחזור לקשירות, חלק היו יותר בקשירות, חלק פחות. אני והחיילים שלי נכנסנו ממרכז רצועת עזה, נכנסים דרך שמה, והמשימה שלנו היא לוותר את הרצועה לשני חלקים, צפון ודרום, שים לתוך הרצועה, עושים משימות מסוימות, אם זה איתור של בתים, אם זה הבטחה של שטח מסוים, וחוזרים חזרה החוצה. בכל מקום שזיהינו בו, כל מקום שזיהינו בו פעילות של חמאס, תמיכה בחמאס, דינו להיות מושמד. ערב ראש חודש כסלו בשעה 10 בבוקר, אנחנו מתכוננים, אני והחיילים שלי מתכוננים לתחילת תנועה. אני עומד עם החיילים שלי, מחכה שיתנו לנו פקודה לתחילת תנועה. ואז לפתע אני מרגיש מכה חזקה מאוד. בדיעבד אני מבין שהייתה מכה בצוואר, אני בהתחלה לא כל כך מבין איפה המכה. פונה אליי חייל שלי ושואל אותי תומר מה קרה. תוך כדי שאני עונה לו, אני אומר לו לא יודע, ובמילים לא יודע, מתחיל לזרום לי דם מהפה. ברגע הזה אני מבין שנפצעתי. גם החייל שלידי הבין את זה והתחיל לצעוק פצוע. מגיעים אליי ממש 100 מטרים ממני בריצה, מגיעים אליי, מתחילים לטפל בי. החייל שהיה לידי ושגילה את זה ראשון, קפץ עליי מיד, שם לי אצבעות כאן על הצוואר, הוא מזהה שהפגיעה כאן בצוואר. אני מבין שחטפתי כדור בצוואר. אני מקבל מנת דם, ובעקבות הפציעה באזור הזה של הצוואר, הכל מתנפח. אני גם בולע המון דם, אבל גם פתח האוויר שלי נסתם. אני מפסיק לנשום לבד, ולכן עושים לי אינטובציה בשטח. זה אומר לפתוח פתח נשימה. זה דבר מאוד מאוד לא פשוט לעשות את זה בשטח. מנסים פעמיים, ואם פעם שנייה זה לא עובד, אז עושים חתך כאן בגרון ומכניסים מכאן. עוד נס. פעם ראשונה זה לא הצליח, אבל בפעם השנייה מספרים לי הרופאים, ומי שהיה בשטח שזה מצליח. בשלב הראשון אני מוגדר כפצוע אנוש, בגלל הפגיעה בצוואר. אני מגיע לבית חולים סורוקה, ושם הדבר הראשון שמבהיל את הרופאים במיוחד זה שהם רואים פתח כניסה, אבל אין פתח יציאה. זה מאוד מלחיץ אותם, ומכניסים אותי ישר ל-CT. וב-CT הזה מגלים את הנס הבא שלי, הקליע יושב בוושת. ואחרי שעתיים-שלוש הם עושים לי שוב פעם CT ומזהים שהוא מתקדם בוושת, כאילו בלעתי אותו לארוחת הבוקר. ברגע שהם מגלים את זה, אז אני הופך מפצוע אנוש לפצוע קל. אחרי 8 שעות בטיפול נמרץ אני מתעורר, מגיב ומדבר. תקופה של חודש בערך אני אוכל רק אוכל נוזלי, לא יכול לאכול אוכל מוצק, אבל באמת, ביחס לפציעה, הכל מתגמד. הכל מתגמד, אני חוזר הביתה, אני חוזר לילדים, אני חוזר למשפחה. המון חיבוק ואהבה, גם בתוך הבית חולים שצה"ל בא ותורם ועוזר לסבב נוסף. אנחנו הולכים לתל סולטן. תל סולטן, שכונה של רפיח, היה מגדוד 450 שנמצא בבית 800 מטר מאיתנו, יושב בחלון, צופה, מזהה אנשים חמושים, מטיילים להם במרחב, מנסים בין ההריסות ללכת, מיד מקפיצים את כיתת כוננות שלנו, הולכים לשם, מתנהל איזשהו קרב, אחד החיילים גם נפצע לצערנו, ויש איזשהו מחבל אחד עקשן שמחליט לברוח, נכנס לתוך הבית, נותנים לכיוון הבית הזה פגח, אחרי זה גם נותנים טיל כתף של חיל רגלים שזה מתדור, ואז רחפן עם סרטון שכולכם מכירים, שאותו מחבל מנסה להוריד את הרחפן הזה. בסדר, אז אותה שכונה שקטה, תל סולטן, כמה ימים אחרי, 800 מטר ממני יחיא סינואר מחוסל. כולם ידעו
שלא מתעסקים עם העם שלנו. וזהו. תודה רבה על ההקשבה.